שמי אבי טיבי, אני בן 31 מרמלה, נשוי, ואב לילד מקסים, בן 3. אחד הוא להיות בקיא במחירים. בודקים מחירים היום לא על ידי מה שאנשים מבקשים, אלא על מה שנמכרו בסביבה. זה דבר שצריך לבדוק. יש היום 2 אתרים שיכולים להציג לכם את זה. הראשון הוא אתר שנקרא מדלן, השני הוא נקרא רשות המיסים, שם ממש אתם יכולים להקליד את הכתובת שלכם ולבדוק כמה נמכרו מסביבכם. דבר שני, חשוב מאוד לא להציג מחיר גבוה יותר מהשוק, גבוה בהרבה יותר ממחיר השוק. מומלץ מאוד להראות את הדירה בשעות היום, לפתוח את הדירה כמה שיותר מבחינת חלונות, שייכנס כמה שיותר שמש לדירה. בהצגת הנכס באמת חשוב להימנע מכל מיני ריחות קיצוניים, אם זה של בישולים, אם זה של לא יודע, כל דברים כאלה ואחרים. לא להראות לחץ. אם בן אדם נותן לכם איזשהו הצעת מחיר מסוימת או זורק מחיר מסוים, לא הייתי ממליץ לכם לקפוץ ישר על המחיר הזה ולהראות להם שאתם לחוצים. ברגע שהוא יצא מהבית והוא יישן על זה לילה אחד, יכול להיות שהוא יגיע למצב שהוא יבין שהוא נתן הצעה גבוהה מדי בגלל ההתלהבות שלכם, לא בגלל מחיר הדירה. רימקס נותנים לנו באמת את הפריבילגיה, אני חושב, מבין הבודדים, מהחברות הגדולות, של לשתף פעולה עם כולם. אנחנו היום יותר מ-1,200 סוכנים בכל הארץ שאנחנו מקבלים מדי יום הפניות, המאגר של הקונים שלנו הוא פשוט מאגר עצום. אני עושה אישית שיתוף פעולה עם כל המתווכים בלוד. כל מי שמוכן להביא לדירה שאני מייצג קונה, אני בכיף, בשמחה יפתח לו את הדלת ויגיד לו, בכיף, תגיע. האינטרס שלי הוא אינטרס למכור לכם את הדירה בזמן המהיר ביותר, בסכום הגבוה ביותר. הייתה לי דירה בגני אביב. תוך חודש וחצי הוא מכר לי את הדירה. אני רוצה לציין את השירות של אבי, שזה שירות מעל הכל, אדם אדיב, אדם ישר, אדם צנוע, אדם שאכפת לו מהלקוח שלו. הוא כל הזמן יתקן אותי בטלפונים, וזה האקסטרה שלו, שירות נעים, אדם שיודע לשוחח עם אנשים, יש לו גישה, וזה כל מה שיש לי להגיד על אבי. משפחת רימקס היקרה, רציתי לומר לכם תודה ככלל ולאבי טיבי בפרט. אבי היקר, תודה על ההדרכה, הדאגה, המסירות, האכפתיות. תודה על מי שאתה כאדם, והכי חשוב, תודה שעזרת לנו להגשים חלום. המשך בדרכך בהצלחה, בהערכה רבה משפחת עמר. ואני אשמח שתדברו איתי, ואני אשמח להגיע לדירה, להסתכל, לראות, לתת לכם הצעת מחיר. מוכר או קונה